אתה יודע מה זה? ראית מה הרמתי, יוני? איזה שחקן אני, כולם יורים בי, מה אני? איזה אומרים, כולם זה יעני. אתה מטומטם, אתה מטומטם גם את זה, תתלגש לו במסוק. לא, לא אפשר. סרטים עם סנייפר רצפה, לא אמין. סנייפר, ביץ'. יש פה ילד. יוני, תסתכל מאחוריך. עכשיו תסתכל קדימה. עכשיו תסתכל אחורה, תראה קסם. הופ, נעלמתי. יואו, איפה הוא? אין כלום מתחת. אין כלום מתחת. ספורט. קפצתי. הוא זורם איתי, אני מת. מדוע? לא, טוב, כל אחד בתורו, מה? אני מקרה לך, אתה נכון. לא, מה זה, נדביקו לי. אוי, לא. חייבים להגיע לסגול. אחד בדאון. אתם מגיעים לסגול, אתם מספיקים? כן. אוי, בואי. אוי, לא, זה חתך אותי. לא, מה, אמור. איזה חמור, הוא ניסה להיכנס מהצד. תרים אותי, זה בגלל ש... איזה חמור, פעם שלא ניסה להיכנס לתוך החוק האלו. שתוק, יגאל לא נמק, שתוק. אתה מבין אחי, למה, מה היה לי זה עסק קודם? חמור. למשל, פה במשחק הקודם, לקח לנו שעה להטין, כי הוא החליט שהוא רוצה להיות באוויר. מכיר את האלה שלא משחררים? פנש אותו? היה הלוואי אחי, לא מצליח. הורדתי אותו עוד פעם. איפה? יש לי פרסים, אני לא מתאים לזה. אני הולך לקטע לב, משנה תקוע. שבור. וואו, שגיאות. אנחנו לא מצליחים פנש. יש, הצלחתי. הצלחת? איזה גבר. איזה פגיעה ממנו, אני שמרתי אותו, אתה רק... כן, זה היה אחד הם עשרתי. לא, לא אני. אחד דאון בו, מחוץ לזון. פנינו פה. אך, מאיפה? לא, לא, מאחורינו, בואו, תרים את המסוק, תרים את המסוק. דאון אחד? מה, איזה ביקור? אהבת? לא דאון אחד? טוב. גובה, גובה! גובה, גובה. יאללה, זהו. עוזר אותו? אין לנו מסוק. בגל! מה קרה? נרקומן, אנחנו בגז. נו מה, אני בנהג, תביגו את זה גם. אוקיי. איך באים אליי? מה, גל, אתה לא רואה? זה תפקיד שלך.
וואי, איך אתה חונה על האדום הזה? נו, אפשר? יו, על האדום הזה! דלק. יו! לא אמין לך, אם אפשר. פתחתנו. אתם עלינו? נחת! נו, איפה אתם? איפה אתה, אחי? זה נופל. טמבלים, יש טמבלים, יש טמבלים! אתה מבין למה אמרנו שרק אתה נוסע? בוא ננסה להתחיל אותו על איזה עמוד, לראות אם זה אפשרי. איזה גל, לא היית עכשיו, הוא בודק אותך. הוא רוצה פשוט להעיף את האשמה עליך, להגיד שאתה מטומטם. לא, אני רוצה לשבת שם כל המשחק, איזה עמדה קטלנית, אחי, אתה בגובה. אתה לא מבזבז דלק, אף אחד לא פה, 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 נכנסת פה. מאמין שאפשר, אבל אני לא בדרך אגב. זה עומד על זה? זה עומד על זה? לא. מה, אנחנו קטן באוויר? כן. אני הולך לנסות רגע. ניסיתי רגע כמה פעם. לא יודע. זה לא שווה את הסיכון עכשיו, כשיש לנו שני דלקים, בוא נשמור על המסוף. דאון, שמה. אני מבין לך. מי יכול עלינו? אני מת, תוזיז משהו גו! אני מגן עליך בגופי! אחד דאון, מאחורי אותו. תעזור לי לפנש אותם. שניים דאון. יופי, נזכרתם לזרוק עשן! אפשר לשים שילדים. נהיה לך לתקן את המסוק? מה אתם אומרים? טוב, אני הולך לתקן את המסוק. מה? איזה דלקים יש לנו עוד? לא יודע אם יש, אבל אני אומר את כל החיים. כן, זה שמור. אני הולך לעשות את זה. לא, כל פעם עוד פעם הפינה הזאת, שמע. שלושה על הגשר, זה נראה. יאללה, בוגה. יש לנו UAV. איזה מזל, יש לך, שמע. תציץ, מתוק. לקחה לנו מחכים, לא. צלחנון. הנה, שבור, מי פרנד. אני לא רואה אותו כל כך, אתה צריך לזוז טיפה קדימה אם תוכל. כן. או, זה זווית קטלנית. הוא פחח. תראו כמה יש פה. אני נופל, נופל. עכשיו נהיה... אלה, מאותו מקרה, ארץ לא רצה לשחק איתנו. הקטע כזה שהיה שקט איזה כמה שניות ואז אנחנו מתפוצצים עליו ואנחנו צוחים על זה, אני נופל בוא נתפור קצת, בוא, גילי מחינם. אז אני עומד ככה אתם רוצים? כן הוא מת. תפנו מקום, אני כאב, אתה רואה אותו מנסה להיכנס לדלת, זה מותק. כאן. איזה זינון. גל, קח. מה? אני? אתה הנהג שלנו, מי עוד? אני קמצן מדי בשביל למלא דלק. אני הטייס, אתם המתדלקים בפרסה.
תגידו לי מתי למלא. טוב, אני מלא עכשיו, מה זה משנה? עכשיו. כן? מה, אני בחיים הייתי עושה עכשיו. מה זה משנה? מה? תקו מצב, אני שהייתי נוח בטוח שם כאן לראות את זה. יאללה, בפתוח כולם. אני לא רואה כלום. הנה, כאן, כאן. שבור. איזה צחקן, תפסיק. אני מקבל סנייפר. סקן. הוא יורה בזה, איזה נואש. הוא בפתוח לבד. כן. כל הסיבה זה פסה. איזה נואש. אם היה חכם, היה רץ מתחת למסוק.